עם ישראל, המרדף הגדול התחיל. איזה מרדף? כתוב, קום רודפיה השיגו בין המצרים. מי שרודף אחרי הבורא יתברך, אחרי קרבת השם, רוצה להשיג קרבתו, מתי זה הכי אפשר? דווקא כשקשה. דווקא כשקשה אפשר להשיג קרבת השם, זה הכוונה, קום רודפיה, מי שרודף אחרי יודקי, אחרי השם, אחרי השכינה הקדושה, מתי אפשר להשיג בין המצרים. עכשיו, האמת ש... כל הדור הזה, כל השנים האחרונות זה מצרים, קשיים מכל הכיוונים, ערבים, נוצרים, ערב רב, מכל אבנים קשה לנו. אבל עכשיו זה בין הקושי הכי גדול. אתה רוצה להראות לבורא יתברך שאתה איתו? חבר נמדד בצרה. חבר גם בבשר ודם. מתי אתה מראה מהשני שאתה חבר שלו? שהוא בצרה. מתי אנחנו מראים לבורא יתברך שאנחנו איתו? הוא בצרה. עכשיו כבכל השם בצורה, רוב העולם לא אכפת מהם מהבורא. כל אחד עסוק בתאוות שלו, במכוניות שלו, בשטויות שלו. וגם אצל עם ישראל, השם ירחם עליהם, גם הם טועים אחרי הגויים שמנסים בכל הכוח להרחיק אותנו מהבורא. אז אותם היהודים שכן עם הבורא וכן איתו מראים לו ידידות, השם אנחנו איתך, באש ובמים. אז זה הזמן. רודפים אחרי השם, איך רודפים אחרי הבורא? מהבוקר שאתה קם נותר ידיים ישר בתנסת תורה, תפילה, והקום בכוונה, אמן יש מרבה, וקום סדר היום עד הסוף עם שיעורי תורה, ובדרך ברחובות שמירת עיניים, אלימת אישה זה צניעות, ותארת המשפחה, מצוות, אחדות, אהבת ישראל, זה נקרא שרודפים אחרי השם, זה הזמן. עוד מעט יתקע בשופר גדול, עוד מעט בורא עולם יראה את הכוח שלו, וזה לא יהיה חוכמה מאוד, השם אני איתך. עכשיו זה הזמן, שהשם ידברך כביכול, לא לפני שהוא מראה את הכוח שלו, את הגבורה שלו, זה הזמן. עם ישראל, בוא נרדוף אחרי השם, בוא ניתן לעולם להטעות אותנו כל השטויות, יש הרבה טעויות בעולם, גם בתוכנו, בתוך מדינת ישראל, כל כך הרבה טעויות ושקרים ותשקורת, אנחנו עם השם יתברך, עם התורה, עם משה רבנו, עם רבי שמעון בר יוחאי, עם קום התורה, אמת שעברה מדור אחר דור, זה הזמן, יהודי, תראה לבורא יתברך שאתה איתו, והשם יתברך יהיה איתנו, ונעבור את קום החברה משיח, קום הגוג ומגוג, קום הסכנות, נעבור אותם ככה, אם אנחנו נהיה עם השם יתברך, בהצלחה רבה.